טובים למאזינים, באולפן יורם שפטל, יחד עמי באולפן, העורך שר פלסנר, האחראי על השידור יעקב, עידו כהן, האחראי על השידור ברדיו צפון אסף אמיר, האחראי על השידור בגלי ישראל אבי שלום, העורך במרשתת ירון זאבי, ואנחנו כרגיל במעקב צמוד הן בתמונתון, הן בצייצן, וכמובן בראש ובראשונה בספר הפנים. האחראי על הרשתות החברתיות נטע יערי, ואנחנו גם בשידור ישיר במרשתת ב-103 FM, שפטל במרשתת, משהו כזה, אתם כבר יודעים ולא תתקשו למצוא את הדבר הזה. והעניין האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני הפתיח, אני אפרסם מחר במעריב מאמר שהוא מעין מפת דרכים כיצד לחסל את הדיקטטורה של בגץ ולהשיב את בגץ למקומו כפי שהיה עד תחילת שנות התשמ"ם, שנות ה-80, הבגץ הטוב והישן הזה שנהנה מאמון של 95% עד 98% מהציבור במדינת ישראל. ובכן, השבוע נחשפו במלוא מערומיהם תרתי משמע, שניים מן הרמאים הפתולוגיים הבולטים במדינת ישראל, והכוונה כמובן למפכ"ל מצד אחד, ומהגברת תמר זנדברג מצד שני. נתחיל בגברת זנדברג, שהיא לא, אין מנוס מלהגדיר אותה כסוג של נקרופילית פוליטית. שהרי היא לועגת כמו כל אנשי מרץ, לעג מביש ומחפיר להמוני בית ישראל, שנוהגים לעלות על קברי אבות. והנה, כאשר המוני בית ישראל עולים בשלושת הרגלים לירושלים, לחדש ימינו כקדם, הגברת זנדברג עולה לרמלה, אבל כדי לחלות את פניו של חלאת וצועת המין האנושי, הלא הוא אבו אדולף מאזן, האדם היחיד על פני כדור הארץ שנושא בתואר דוקטור להכחשת השואה. אבל באכלת פניו של אותו שרץ נהלך ותמה, אבו אדולף מאזן, היא לא מסתפקת. ומהמוקטעה היא שמה פניה כדי לעלות על קברו של מי אם לא הרוצח יאסר ערפאת, כדי לחלוק לו כבוד. והיא כל כך גאה בזה שהיא עלתה על קברו של יאסר ערפאת הרוצח, יימח שמו וזכרו, שבגין היה מכנה אותו, ובצדק, החיה הדו-רגלית עם השערות על הפנים. היא כל כך גאה במעשה המתואב, הנהלך והתמה הזה של לעלות על התמה שבקברים בארץ ישראל, שהיא מפיצה בכל המרשתת תמונות שלה עצמיות שהיא צילמה על הקבר התמה והמזוהם הזה, עד כדי כך היא גאה בעניין הזה. והנה, לפני שבועות ספורים, כאשר התיחו את הדבר הזה בפניה, כמו רמאי פתולוגי, וצריך להסביר את המונח רמאי פתולוגי. רמאי פתולוגי זה אדם שהשקר כל כך טבוע בדמו, עד כדי כך שגם כאשר הוא יודע ששקריו בתוך שניות יתבררו ברבים, ולא יהיה איש שלא ידע מהם, עדיין הוא ממשיך לשקר, כי זה הפתולוגיה שלו, השקר. וזה הפתולוגיה של הגברת זנדברג, השקר זה המהות שלה. ולכן, חרף העובדה שהיא הפיצה בגאווה רבה את התמונות שלה על הקבר התמה ביותר בארץ ישראל, קברו של הרוצח ערפאת, היא הכחישה
כן, ככה, במו הלוע שלה, היא הכחישה את העובדה שהיא עלתה על קברו. דבר שכמובן הביא מיד לזרם אינסופי של אנשים שהעלו לרשת את הצילום שלה העצמי על קברו של הרוצח המתועב והמזוהם הזה. והלא היא ידעה שהיא הפיצה במרשתת, כל כך היא הייתה גאה במעשה השפל, הבזוי, הנהלך והתמה הזה, כל כך היא הייתה גאה במעשה המזוהם הזה, שהיא הפיצה בכל המרשתת את ה... את הרגע הגדול הזה מבחינתה של לעלות על קברו של הרוצח ערפאת. ולכן היא ידעה שהמרשתת מיד תוצף בתמונות שהיא עצמה צילמה על הקבר התמה הזה, ובכל זאת היא רימתה. זה המשמעות של רמאי פתולוגי. ובכך היא לא הסתפקה כמובן. כאשר התיחו בה במהלך מערכת הבחירות, מסע הבחירות שלה לראשות המפלגה היהודית הכי בזויה בדור האחרון, הלא היא מפלגת מרץ, היא התייעצה עם יחצן אסטרטג למרבה הלה, כמו שאנשים האלה קוראים לעצמם וכמו שהחברים שלהם בתקשורת קוראים להם, עם איזשהו יחצן שמזוהה לחלוטין עם יחצנות למחנה הלאומי. והועיל, ואלה הפלורליסטים הם הרי גדולי המחרימים, לרבות כמובן כמו השפלים הבזויים והנהלכים באנטישמים, מרץ קוראת לחרם על המוצרים ביישובי ארץ ישראל שעדיין נמצאים מחוץ לגבולות המדינה, והדגש הוא על המילה עדיין. אז כמובן שאת אותו יחצן השמאל כולו מחרים, ולכן חרף העובדה שהיא התייעצה איתו, היא הכחישה את העובדה שהיא התייעצה איתו. אבל גם כאן היא הרי ידעה שהשקר המתואב הזה זה רק עניין של זמן ולא זמן רב שיתגלה ברבים. אבל בכל זאת היא לא יכלה שלא לשקר, משום שהיא רמאית פתולוגית. כי הפתולוגיה שלה היא פתולוגיה של שקר. זה באשר לרמאית הפתולוגית הגברת זנדברג. אבל הרמאי הפתולוגי השני הרבה יותר צריך להדאיג אותנו. כי הגברת זנדברג, שחולמת חלומות מנותקים לחלוטין מהמציאות על 10 מושבים בכנסת, והתקבל 10 מושבים בכנסת כמו שאני אהיה בכנסת הבאה, בדיוק אותו דבר, שני הדברים לא יהיו, אבל היא מחוסרת כל השפעה ולו הקטנה ביותר על מה שקורה במדינה, וטוב שכך, כי למעשה היא בסך הכל אחות פוליטית תאומה לגברת זועבי ולאדון טיבי, איתם היא מצביעה יחדיו ב-99% מן ההצבעות המדיניות ביטחוניות שנערכות בכנסת. 99% אותה אצבע שלה, אותה אצבע של זועבי, אותה אצבע של טיבי וזחלקה ויתר הכנופיה האנטישמית הזאת, שהם למעשה סרסורים ישירים פוליטיים של המרצחים הערבים בכנסת, הכל בחסדיו של אהרון ברק, לא נשכח את זה לרגע. היא חסרת כל השפעה על מה שמתרחש במדינה. אבל לעומת זאת, המפכ"ל יש לו השפעה עצומה ושררה עצומה, אותה הוא מפעיל מדי יום ביומו על מה שמתרחש במדינה. ולכן היותו רמאי פתולוגי, יש בה הרבה יותר כדי להדאיג אותנו האזרחים מאשר היותה של הגברת זנדברג הבלתי רלוונטית כזאת. ובכן, ברעיון לערוץ 20, וזאת ההזדמנות לומר שבפעם הראשונה מאז שיש טלוויזיה בישראל, יש מהדורת חדשות לאומית ציונית פטריוטית במדינת ישראל, שהיא, אם תקבל תקציב נכון,
מן הבעלים, בתוך שנה, שנתיים, תהיה מהדורת החדשות הנצפית ביותר בארץ, מהטעם הפשוט שהציבור צמא לחדשות, למהדורת חדשות לאומית, ציונית, פרו-ישראלית, מזוהה לחלוטין עם מדינת ישראל, מנוכרת לחלוטין לאויב הערבי ולסרסורים העבריים שלו בתקשורת, המהדורה הזאת, אם רק תקבל את התקצוב הנכון, תאפיל בנקל בתוך שנה, שנתיים, על כל מהדורות החדשות האחרות. ובכן, באותה מהדורת חדשות ראשונה, רואיין המפכ"ל, שכמו רמאי פתולוגי, לא התבייש ליישר פניו אל המצלמה ולומר, מהמשטרה אין בכלל הדלפות, וכל ההדלפות מחקירות נתניהו באות מעורכי הדין שלו. רמאי פתולוגי שכמותו, איכה לא תבוש. ובכן, שעות, מקסימום יום, לאחר שכל עד מדינה בפרשה הזאת חתם על ההסכם, שהוא מודה בו שהוא עבריין, והוא מכריז עליו כמלשן, שעות, מקסימום יום לאחר מכן, כבר ידעו האברמוביצ'ים והדרוקרים והנוסבאומים לספר מה העדי מדינה האלה התחילו למסור בחקירות שלהם. זה לפני שמי מן המחקרים בכלל נחקר, ולכן לא הנחקר ולא עורכי הדין שלו ולא אף אחד מהצד של הנחקרים יכלו לדעת מה נאמר, למעט האברמוביצ'ים, הדרוקרים והנוסבאומים, שקיבלו באופן מושחת משוטרים מושחתים, מחוקרים מושחתים, בליווי פרקליטים מושחתים, מידע הישר מחדר החקירות. כמובן, מידע סלקטיבי, הרבה פעמים שקרי וכיוצא באלה, אבל הדלפה עבריינית, שקרית, מתואבת, הכל מתועד, הכל רשום, הכל קיים, וזה לא מונע מהמפכ"ל שמתגלה כרמאי פתולוגי, כי הוא יודע שהשקר שלו המתועב הזה, שאין מהמשטרה בכלל הדלפות בפרשת נתניהו, הוא שקר שהוא מתועד כשקר. שקר מתועד כשקר, אבל הוא לא יכול לעצור בו מלומר את השקר הזה, ומדוע? כי הוא רמאי פתולוגי. ואנחנו כהרגלנו לשיר לאומי, שיר הדגל, מילים, ראש ביתר, זאב ז'בוטינסקי, לחן לא ידוע, נכתב תפרש פי וב 1926. תודה. שמע, אני רציתי לדבר על הגדר הלא שימושית
שמגיפה אותנו שעברו דרכה השבחים. תראה, רק במקרה אחד נדמה לי הם עברו מבלי ששמו לב לכך בעת המעבר עצמו. שלושת המקרים הנוספים החוצים אותה אותרו מיד עם החצייה, וגם עצם החצייה אותרה על המקום, כך שבו נכון המחדל המחריד של אותם שלושה מרצחים מתועבים שהצליחו לעבור את הגדר ולהגיע לעומק 20 קילומטר עד אשר הם נעצרו, ולא ברור לי למה הם לא נורו, הוא היום ונורא, אבל בוא לא נרחיב אותו מעבר למה שהוא. בבקשה. אז קודם כל שמע, זה רק מה שהמצלמות עשו. כל יום ויום עוברים שבחים, ואם אתה שואל אותי במקום גדר, צריך לשים שם שדה מוקשים. תראה, שדה מוקשים יכול גם לשבש את הפעילות של צה"ל, שחייבת להיות ממש על הגדר. אני לא יודע, אבל אני באמת, אני לא חושב שאני במצב להביע דעה על צעד צבאי טכני שכזה. אני יודע דבר אחד. אני שירתתי 20 שנה משני צידי הגבול בלבנון בחטיבה 300 במילואים, ואני יודע היטב שאם חיה הייתה רק נוגעת בגדר ההיא, ואני מדבר החל משנת תפשין למד ד' 1974, שעשיתי את הקו הראשון שמה, אז כבר כל המערכת הייתה יודעת מזה במקום בזמן אמת, ולכן אני ממש בלתי נתפס בעיניי כיצד ייתכן ש44 שנים לאחר מכן, במדינה מפותחת פי 100 מבחינה טכנולוגית, יכול בכלל להיות תרחיש שמישהו יחצה את הגדר ויחתוך אותה, כמו אותה שלישייה של מרצחים, מבלי שבאותה שנייה זה ידוע לכל מערכות הבקרה והמעקב אחרי מה שמתרחש מהגדר. נפלא לחלוטין מבינתי התרחיש הזה. אבל עובדתית, כל יום ויום חוצים אנשים, פשוט לא מודיעים על זה. אני לא בטוח. אני לא בטוח. תראה, אתה לא יכול... כל תל אביב מוצפת בשבחים, כל המלונות, כל ה... זה נכון, אבל זה לא מעזה, זה מיהודה ושומרון. זה לא מעזה. זה ממש לא... השבחים, השבחים שבתל אביב, או בכל מקום אחר, ב-99.9%, אני אומר לך באחריות, הם מיהודה ושומרון ולא מעזה. הם עשויים אותו החומר אבל, מה זה משנה? לא, לא, זה משנה, משום שאם יהודה ושומרון, יש לך עשרות של קילומטרים שבהם אין גדר בכלל. אז זה סיפור אחר לגמרי, כלומר לחצות מיהודה ושומרון לתוך ישראל, זה ממש לא בעיה למרבה הצער. לא כן מעזה לתוך גבול מדינת ישראל, שם יש גדר, שם יש כמות עצומה של כוחות, תצפיתנים, מערכות אלקטרוניות ומי יודע מה, ולכן משם, אני לא אומר עובדה, ראינו שחצו את הגדר, אבל לא נכון, ממש לא נכון לצייר תמונה שרוב השבחים במדינת ישראל מוצאה מעזה. זה ממש ממש לא נכון. אז זה הבעיה, שזה לא בעיה לחצות את הגדר, מסתבר. זה נכון, אבל שוב, תראה, אם חוצים את הגדר... כמו שאתה אומר, למה אף אחד לא ירה בהם? לא, לא. אם חוצים את הגדר ועל המקום תופסים את מי שחצה את הגדר, אז הגדר ממלאה את תפקידה. זה בסדר גמור. לשאלה שלך, למה לא יורים בהם? זה שאלה במקומה, לא יורים בהם בגלל הוראות פתיחה באש בלתי מתקבלות על הדעת שבמסגרתם פועלים חיילי צבא הגנה לישראל, ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? שלום. וברכה. שלום, ספן, מדבר יפה. כן, יוסף. אני רוצה לדבר איתך על היוצר הנאצי, יונתן גפן. היוצר הנאצי, יונתן לא, גפן. לא, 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 תשמע. תשמע, את ה, איך הייתי אומר, את הרשות במרכאות להשבות בין יהודים לנאצים, בתוכנית הזאת אנחנו משאירים רק לשמאל. זה ה-DNA של השמאל, ואתה לא נשמע לי כאיש שמאל, אז אני אוסר עליך להשוות בין כל יהודי שהוא, אפילו שפל, בזוי ונאלח כמו יונתן גפן, לנאציזם. צר לי, אבל אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל.
לקראת החג, רויאלטי מעניקה לכם עד 50% הנחה. כן, עד 50% הנחה על מגוון תכשיטים ושעונים. אז זה הזמן להיכנס לרויאלטי ולהתחדש. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים, כפוף לתקנון. שלום, כאן עוז גבאי, מנהל מערך בתי עסק במימון ישיר. אנחנו במימון ישיר מעניקים לכל לקוח מענה אישי ומיידי ומספקים את פתרונות התשלומים החוץ-בנקאיים הטובים ביותר, כדי שכל לקוח יוכל לבחור כמה לשלם ומתי לשלם. רופאי שיניים, מנתחים פלסטיים, בעלי חנויות רהיטים. גם אתם רוצים לתת ללקוחות שלכם לבחור את ההחזר החודשי? חייגו עכשיו, כוכבית 8955. מימון ישיר. כפוף לתנאי החברה. מבצע פסח חוזר לקניוני עזריאלי. 50 שקלים מתנה בעזריאלי גיפט קארד בקנייה ב-499 שקלים ויותר. כמה קל להיות מושר. פסח של מבצעים ברשת חינאוי ויין אנד מור. קונים ב-300 שקלים ומשלמים רק 250 על מגוון ענק של יינות. חג שמח ומשתלם בחינאוי ויין אנד מור. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. רק היום, לילות לבנים במחסני חשמל. עד 12 בלילה, עד 50% הנחה על כל החנות, עד בר המלאי. רק היום, עד חצות, ברשת מחסני חשמל. מבצע פסח חוזר לקניוני עזריאלי. 50 שקלים מתנה בעזריאלי גיפט קארד בקנייה ב-499 שקלים ויותר. כמה קל להיות מושר. תערוף פסח באליטל, מגוון העלי ילדים, נייקי, ריבוק, סקצ'ר, סטיב מאדן ועוד. שני זוגות ב-199 שקלים ועוד מגוון מותגי הנהלה והלבשה במחירים קטנטנים. חג, יש לך ריח מעולה. שמח פסח במשביר לצרכן, רק לחברי מועדון. מגוון בסמים שבמבצע ממותגים מובילים ב-249 שקלים. לדוגמה, לג'נד ופיור אקסס לגבר. המשביר לצרכן, כפוף לתנאי המבצע. בכל המועד פסח, רגע לפני שהסרט החדש הנוקמים מלחמת האינסוף מגיע לקולנוע, בואו להרגיש חלק מהצוות באירוע מיוחד. המשימה, להציל את העולם. המקום, מתחם שרונים. הזמן, 1 עד 5 באפריל. האקשן, מתחמי AR, VR, Xbox ועוד. הסיסמה, מתחם שרונים, בשביל הדברים הטובים. הכניסה, חופשית. המבצעים הכי גדולים לחג בבן המשקאות. מגוון ענק של יין ואלכוהול כשרים לפסח במחירים הכי מטורפים. יין ברקן ספיישל ריזרב 2 רק ב-99 שקלים ו-90 אגורות. וגם יין תירוש של סגל בשקל אחד בלבד. בקנייה מעל 199 שקלים ממגוון העינות המשתתפים במבצע. ועוד עשרות מבצעים מטורפים מחכים לכם בסניפים. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 2229. פתוח גם בכל המועד. בן המשקאות מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. מבצע פסח חוזר לקניוני עזריאלי. 50 שקלים מתנה בעזריאלי גיפט קארד בקנייה ב-499 שקלים ויותר. כמה קל להיות מושר. רק מחר ורק במעריב, הרמטכ"ל בריאיון מקיף לפסח על האיומים מבית ומחוץ. טל אברהם על ההיערכות של צה"ל לצעדת הפלסטינים. אמיר זוהר על 50 תיקי רצח שחלים עליהם צווי איסור פרסום. ונטע אלכימיסטר עדיין לא נרגעה מפרשת הסרטונים. וגם המדורים הקבועים את הכותבים הטובים בישראל. בן כספית, רון מייברג, יהודה שרוני, נתן זהבי, אלון בן דוד, אודי סגל, ליאור דיין, רון קופמן, ליאורה, מיכל גלנטי, אבי בניהו וחיים אדגר. מעריב, להשיג בחנויות ובדוכנים, כוכבית 24-28. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים, מתארחת איבי אלברט, הקוראת בקלפים. חייגו למספר החדש של קו המומחים, 1-972-6000, 1-972-6000, השירות בתשלום. ביום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, 103 FM ורשת 13, פוצחים במשדר חגיגי בהגשת דידי הררי. מצד השירים שמקימים את המדינה על הרגליים. לקראת חגיגות ה-70 של ישראל, אתם בוחרים את השירים הכי מרימים מ-70 השנים האחרונות. בחרו את השירים באתר רשת ואולי תזכו בפרס. מקימים את המדינה בקרוב ב-103 FM וברשת 13. רבבות כבר הצביעו, ואתם? בחסות מעדני הטלה, מעדני הטלה,
בשר הכי טעים על הנהדה. אתם מאזינים ליורם שפטל. חזרנו, ואנחנו עם המאזינה שעל הקו. הלו? שלום יורם. וברכה. תרשה לי להגיד שני דברים, בלי לי... ואחר כך תענה. אני תמיד מאפשר לומר הרבה יותר משני דברים. הבעיה שכמעט תמיד כל מי שפותח ככה לא מאפשר לי לענות לו, אבל קדימה, דברי. לא, אתה יכול לענות. תודה, אני ממש מודה לך. אני ממש מודה לך על הרשות הזאת. רציתי לשאול, אתה אומר, קראת עכשיו מעל גלי היתר למפקר המייד. תאר לך מדינה בלי משטרה. להפך, אוי ואבוי למדינה בלי משטרה. אבל אתה קראת לו מעל גלי היתר המים. נכון, כי הוא כזה, מה לעשות? אבל... מה לעשות? וזה... ראש הממשלה בחר אותו. וזה... מה הקשר? מה הקשר? למה? אבל מה? איך אפשר להגיד את זה? זה לא... זה לא... תאר לך, ואני הייתי אומרת שרמטכ"ל רמאי. אבל אני לא סתם אומר ש... קודם כל לא אמרתי שהוא רמאי, אמרתי שהוא רמאי פתולוגי. לא סתם רמאי, רמאי פתולוגי, צריך לדייק, לצטט אותי נכון. Okay. הוא לא רמאי, הוא רמאי פתולוגי. ואני גם הוכחתי שהוא כזה, משום שהוא בעזות מצח שקרית פתולוגית, מודיע... משום שזה קשור לראש הממשלה, אחרת לא, למישהו אחר לא היית אומר שהוא רמאי פתולוגי. ממש לא. גם כאשר היו אין ספור חקירות שאני התייחסתי להם בלמעלה מתשע שנים, ביתר שאני... ביתר המפכלים שהיו, היו בסדר? לא רמאים? תראי, וזה אני אקריא בפתיח השני. Okay. במשטרת ישראל... יש תת תרבות ארגון של שקר. לא אני אומר את זה, אומר את זה אלוף אברהם אדן, שכתב בדיוק לפני 25 שנים, דוח ביקורת, הוא היה המבקר הפנימי של המשטרה, דוח ביקורת מחריד של 75 עמודים, שבו הוא חושף את תרבות השקר והרמייה במשטרה. לא במקום אחר, אוקיי, במשטרה. ולכן, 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 ואני עומד... לצטט קטעים בפתיח של השעה השנייה מאותו דוח ביקורת. ולכן, להפך, אם את וכמו כל אזרח דואגים שתהיה לנו משטרה טובה, אז חובה להוקיע את המפכ"ל כאשר מתברר שהוא רמאי פתולוגי, וחובה להוקיע משטרה שיש בה תת תרבות ארגון סמויה של שקר, לא כפי שאני אומר, אלא כפי שאמר כבר לפני 25 שנה מי שהיה אז מבקר המשטרה הפנימי, מאלוף אברהם אדן, אותו איש שהעלה על תורן את דגל הדיו המפורסם באילת, לפני כמעט 70 שנה, הוא אומר, ומאז, הוא כתב את זה לפני 25 שנה, ומאז המשטרה הידרדרה עוד עשרות דרגות ומדרגות למטה. המשטרה שהוא כתב עליה, שהיא משטרה שיש בה תת תרבות ארגון סמויה של שקר, היא משטרה שהיא זעף טהור לעומת המשטרה של היום. אוקיי, עכשיו תארי לעצמך, שאלה. אני לא, כבר יענה זה... לך, עכשיו תארי לעצמך איזה משטרה יש לנו היום. אוי, משטרה, אני לא יודעת, אני לא נתקלתי ולא צריכה אותם ולא הצטרכתי, אבל דבר חשוב שיהיה במדינה זה משטרה. גם אני מסכים לגמרי, ולכן חשוב שתהיה לנו משטרה נקייה, ראויה ומקצועית, כן. ולא תעשיית רמייה, שקר ותפילת האשמות שווא. עכשיו רציתי לשאול עוד שאלה. אתה בבקשה. תמיד אומר שאין עניים בארץ, אין... לא אין... אמר, לא, תראי, תצטטי אותי נכון. לא, אין... אף פעם, אין, אף פעם לא אמרתי... כולם מאושרים. לא, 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 לא. אל תצטטי... רגע, תן לי להסביר ואחר כך. רגע, לא, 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 לא. את לא תגידי לי שאני אמרתי שבארץ אין עניים. לא, אתה אמרת, אוקיי, אמרו. אף פעם לא אמרתי. אמרתי דבר כזה. אמרתי, אמרתי שיש אמרתי שיש בארץ עניים, אמרתי בכל מדינה ובכל חברה הייתה
יש ויהיו עניים, אמרתי רק שמספר העניים בארץ הוא אפסי לעומת לא אלה. לא אפסי, יש מיליון ילדים, השבוע היה בתוכנית ב-103, ג'ודי וניסים משל, ביקשו תרומות עבור מיליון ילדים עניים. מי ש... ב-103. איך אתה מסביר את זה? וחוץ מזה, מי שאומר... נתניהו אוהב רק מיליונרים, יש לו את מילצ'ן, אמר ופארקר, הוא לא מתייחס לאנשים הרדודים בארץ. תראי, התפרסם ממש היום דוח ביקורת על כלכלת ישראל של נגידת בנק... איזה כלכלה? איזה אנשים עניים לגמרי? אולי, אמרתי לך, את לא מאפשרת לענות לך. את שואלת שאלות, בשאלות שלך יש אוסף של שקרים, וכשאני בא... שקרים, אבל השבוע היה ניסי משל עם ג'ודי, עשו כסף למען ילדים. תוריד את הגברת מהקו, שמענו את השאלות שלה, אי אפשר לענות לה כשהיא על הקו, אז אני אענה לה כשהיא לא על הקו. ובכן, גברתי, התפרסם ממש היום, דוח ביקורת של נגידת בנק ישראל על מצב הכלכלה, והיא כותבת במפורש שדווקא המצב של השכבות הפחות מוצלחות, זאת אומרת העשירונים התחתונים מבחינה כלכלית, דווקא מצבם השתפר לאין שיעור בחמשת השנים האחרונות, בין השאר בגלל האבטלה האפסית, בגלל עליית השכר, גם השכר הממוצע, גם שכר המינימום, והקלות במיסים, הקלות במע"מ, שיפור ניכר ביותר במצבם של שלושת העשירונים התחתונים. האמירה שבישראל יש מיליון ילדים עניים היא אמירה שקרית, מנובלת, חסרת שחר, אין לה יסוד ואין לה יד ורגל. ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? שלום, יורם שפטל. שלום וברכה. מדבר לוי מבאר שבע. בבקשה. אני רציתי לדבר איתך לגבי התפרסם ביום האחרון, הכותרת של העיתון ידיעות אחרונות לפסח. אתה מתכוון הפשקביל של ארנון ויהודית משה. כן, בהחלט. כן. ובכותרת רואים את הרמטכ"ל עומד, והוא משוויץ סטייל ערב מלחמת יום כיפור, שצהל הוא צבא בלתי מנוצח, ואף אחד לא יכול עלינו, וזה בזמן שרק בשבוע הזה היה פדיחה אחרי פדיחה, באותו מקום שבו הוא מצטלם לכתבה. תראה, שני הדברים נכונים, גם הפדיחות וגם העובדה שבאופן בסיסי צהל הוא הצבא החזק ביותר במרחב, והוא אכן צבא בלתי מנוצח, אם כי הוא כבר לא ניצח ניצחון של ממש זה כמה עשורים של שנים, אבל ודאי וודאי שלא הפסיד, כי אם הוא היה מפסיד לא היינו יכולים לדבר כרגע בתוכנית הזאת, כי לא היינו קיימים כאן. כך ששני הדברים נכונים, צהל הוא אכן הצבא החזק ביותר במרחב מצד אחד, ומצד שני הוא צבא שהוא מלא פדיחות, שחלק מהם ראינו השבוע. הדבר השני שרציתי לדבר איתך ויותר חשוב, אתמול התפרסם על אירוע שהיה לפני שבועיים, היה אירוע בעזה שצלפים ירו במפגין קטוע רגליים, שמעת על זה? לא, ממש היה לא. היה הפרות סדר על הגדר בעזה, וצלפים ירו באחד המסיתים הראשיים שהוא מפגין מפורסם קטוע רגליים, הוא נהרג מאש צלפים, והיה ויכוח אם הוא נהרג מהאש שלנו, או סתם נהרג. עכשיו, שבועיים אחרי האירוע, שזה בעצם אתמול, אז צהל פרסם את התחקיר, ובתחקיר אומרים שבאמת הלוחמים לא אשמים, ואז צהל מפרסם שהמפקדים, הם מגבים את החיילים. עכשיו, אני יכול להגיד לך מהניסיון האישי שלי, שאני לפני 3 שנים הייתי צלף, והייתי באירועים כאלה, שצלפים נמצאים שם, עומד לאדם מפקד בדרגת רב סרן או מגד או למעלה מזה, באירועים כאלה. זאת אומרת שהצלף ירה רק באישור של הסמגד או המגד, וגם במקרה כזה רק אחרי שבועיים הוא מקבל גיבוי. אתה מבין מה שאני אומר? אני מבין לגמרי, ואני קורא לכל העניינים הללו סימפטום אלאור עזריה. בגדול, הוראות הפתיחה באש של צהל הם בלתי נסבלים לחלוטין, בלתי נסבלות לחלוטין.
והם מסכנים פעמים רבות את חיי החיילים, ולעיתים דומה שהוראות הפתיחה באש של צה"ל יותר חרדות לגורלם של המחבלים הרוצחים מאשר לחיילי צה"ל שתפקידם לחסל את אותם מחבלים רוצחים. מה שאתה סיפרת, וגם אותו סיפור סביב אותו צלף ששלח לזרועותיהם של 72 בתולות מחבל מסית, גם אם הוא יושב על כיסא גלגלים, הוא עדיין מחבל מסית. זה רק מוכיח עד כמה תסמונת אלאור עזריה מכה שורשים בצבא ההגנה לישראל. זאת אומרת שגם שהסמגד או המגד או מי שזה לא יהיה בעל התפקיד עומד ליד הצלף ומאשר לו לראות באחד המפגינים, שגם זה קורה לעתים נדירות, נכון. גם אז אם המפגין נהרג לוקח שבועיים שבהם הצלף, לא משנה מאיזה יחידה הוא נחקר במצח, ורק אם מגלים שבאמת הירי היה מוצדק, דרך וכל אגב, וזה כדי שיהיה כיסוי מלא לאותו מפקד שישר לו, אז מגבים אותו. דרך אגב, ירי תוך כדי פעילות מבצעית, עצם העובדה שהוא יכול בכלל לעבור, לא משנה באיזה נסיבות, אבל ירי תוך כדי פעילות מבצעית באויב, אסור לו לעולם, בשום נסיבות, בשום מצב, להגיע לחקירת מצח. העובדה שיש ירידה משמעותית ביותר של 10% מהנכונות של הנוער להתגייס ליחידות קרביות, נדמה לי שבגיוס האחרון שהיה, הייתה ירידה מסדר גודל של קצת יותר מ-70% לסדר גודל של סביבות 65%, שזה 7% מ-70 ומשהו, שזה בדיוק 10%, לא 7%, אלא 10% מהסך הכל של אלה שהיו מוכנים פעם ללכת לקרבי מבין המתגייסים. זה נובע בדיוק מהתסמונות החולניות, התבוסתניות, המבישות האלה של הפיקוד העליון, שמוציא את החשק לנוער ללכת להתגייס לקרבי. ברוך השם, ברוך השם, שהנוער שלנו הוא כל כך טוב, שגם חרף המדיניות האיומה והנוראה הזאת של הפיקוד העליון, עדיין רוב מכריע מבין המתגייסים רוצים ללכת ולשרת ביחידות קרביות, אבל לא לעולם חוסן. ואנחנו... אתה יודע שהיום כן. כל חייל, כל לוחם שפותח באש באזור יהודה ושומרון, לא משנה באיזה אירוע זה מוצדק או לא מוצדק, מיד נפתחת חקירת מצח, זאת אומרת... אני לא חושב שאתה צודק, לא, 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 אני לא חושב, אני אומר לך שזה לא נכון, אני אומר לך שזה לא נכון. זה לא, זה לא נכון. נכון שבהרבה יותר מקרים ממה שצריך, ואני אומר שבשום מקרה לא צריך להגיע למצח עקב ירי בפעילות מבצעית, זה קורה. אבל בשום פנים ואופן, תראה, המצב הוא לא טוב, אבל אין סיבה לעשות אותו שחור משחור באמצעות מידע לא נכון. זה לא נכון, אני אומר לך חד משמעית, זה לא נכון שבעקבות כל ירי ביהודה ושומרון נפתחת חקירת מצח. זה ממש לא נכון, נקודה. ואנחנו לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. פסח באלבר, עד 40% הנחה על מבחר עצום של מכוניות. אז אל תהיו מטורטרים, תיכנסו לאלבר ושיהיה חג אביב נעים. אלבר. כפוף לתקנון. יעל, מה קורה עם עומרי? כמה זמן אני יכול לחכות? מצטערת, זה יימשך עוד זמן, אדוני המנכ״ל. הוא רק בכיתה יוד א'. כשאתם לומדים בחינוך הטכנולוגי, המנהלים הבכירים של התעשייה וההייטק בישראל מחכים לכם. החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך פותח לתלמידיו דלת לתפקידים מרתקים בתעשייה ובהייטק בישראל, בזכות שילוב ידע עיוני מעמיק והתנסות מעשית בתיכון. החינוך הטכנולוגי מקצועי, גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם. פרטים באתר משרד החינוך. בכל המועד מחדשים את מראה הבית בדלתות פנדור. עכשיו בתנאים מיוחדים בכל אולמות התצוגה. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. 100% מתנה בטן אלקטריק. קונים עכשיו אחד ממוצרי טלסה, מקרר, תנור או מדיח, ומקבלים טלוויזיית אקאי סמארט 43 אינץ' מתנה. כן, מתנה.
פן אלקטריק, קבוצת חנויות החשמל הגדולה בישראל. פסח של מבצעים ברשת חינאוי ווין אנד מור. קונים ב-300 שקלים ומשלמים רק 250 על מגוון ענק של יינות. חג שמח ומשתלם בחינאוי ווין אנד מור. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. קדימה חמוד, תשאל את הקושיות. מה נשתנה ב-70 שנה? באה החקלאות. היא נולדה לפני 70 שנה, ומאז היא רק צומחת, החקלאות הישראלית. בואו בפסח עם כל המשפחה לפסטיבל חקלאות כחול לבן. טכנולוגיות חדשניות, פיתוחים והישגים, מיצגים בסימן 70 שנה, ופעילויות לילדים בנושאי חקלאות. חול המועד פסח, ימים שלישי ורביעי, בקריה החקלאית, משרד החקלאות ראשון לציון. פרטים באתר משרד החקלאות. הכניסה חופשית. בנק מסעד, הבנק של המורים, המציע משכנתאות בתנאים ייחודיים למורים ולעובדי הוראה. מורים לוקחים משכנתה במסעד, הבנק של המורים. כשחנויות הולכות לישון במחסני חשמל, מרסקים את המחירים עד חצות. רק היום, לילות לבנים במחסני חשמל. עד 12 בלילה, עד 50% הנחה על כל החנות, עד גמר המלאי. זה מטורף. את הלילות האלה לא כדאי לכם להחמיץ. רק היום, לילות לבנים במחסני חשמל. שלם וכך במחסני חשמל. עוד היום, אצלך בבית. רק באוטו דיפו, מבחר מצברי איכות מ-399 שקלים. ופתוח עד 9 בערב. מצברים קונים רק באוטו דיפו. אביב הגיע, שופינג בא. מבצע אביב מיוחד במרכז בן גוריון. קונים ב-400 שקלים ויותר בחנויות המרכז ובוחרים מתנה מפנקת לחג. מרכז בן גוריון, רוטשילד פינת בן גוריון, ראשון לציון. כפוף לתקנון. תערוף פסח באליטל, נעלי נייקי לגברים ונשים ב-169 שקלים, ועוד מגוון מותגי הנעלה והלבשה במחירים היסטריים. אליטל. תשים בקרוב? מגוון מוצע. רגע, את זה כולם צריכים לשמוע. קריזה בבקשה. שימו לב, בדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון מגוון ענקי של מוצרי טיפוח לגוף, $339 בלבד. כן, גם ויקטוריה סיקרט. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון. כפוף לתקנון. בפסח הזה חוגגים 20 שנה לאוטודיל עם 150 רכבי פני שטח בדיל מדהים. 25 במרס עד 6 באפריל גם בכל המועד. 1-800-800-866. אוטודיל, כמו לקנות אוטו חדש, כפוף לתקנון. המבצעים הכי גדולים לחג בבן המשקאות. מגוון ענק של יין ואלכוהול כשרים לפסח במחירים הכי מטורפים. יין ברקן ספיישל ריזרב 2 רק ב-99 שקלים ו-90 אגורות. וגם יין תירוש של סגל בשקל אחד בלבד. בקנייה מעל 199 שקלים ממגוון העינות המשתתפים במבצע. ועוד עשרות מבצעים מטורפים מחכים לכם בסניפים. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 2229. פתוח גם בכל המועד. מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. אנחנו בסונול פיתחנו יישומון שמאפשר להסתובב בלי ארנק. אלא אם אתם לא זזים, בלי תמונה קטנה ומקומטת של הדודה רשל. את זה אין ביישומון. רק ביישומון סונול. ארנק דיגיטלי לתשלום מהנייד. הורידו עכשיו את יישומון סונול וגלו עד כמה שווה להיכנס לסונול. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים מתארחת איבי אלברט, הקוראת בקלפים. חייגו למספר החדש של קו המומחים, 1-972-6000, 1-972-6000, השירות בתשלום. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. חזרנו הישר אל המאזינה שעל הקו, הלו? שלום לך, יורם שפטל. שלום לך. נדברת מלי. כן, מלי, בבקשה. קודם כל אני רוצה לאחל לך ולמשפחה שלך חג שמח, וכמובן לכל עמו ישראל. תודה. עכשיו אני רוצה ברשותך להתייחס לאכן מסכות השקרים והמשטרה, שאני לא יודעת איך נופלות עלינו כאלה מכות. אז אני רוצה להזכיר במסגרת
השקרים של התקשורת, שפתאום הם מתארים כאילו בגין היה הוא והיה ליברל, וכל השמאל אהב אותו, אז אני רוצה להעיד באופן אישי, שאני התגלגלתי פעם. רק משפט אחד. כן. במשך 40 שנה, שמנחם בגין היה פעיל פוליטית בארץ ישראל. משנת תפשין ג' כשהוא מונה לפיקוד על האצ"ל, ועד שהוא פרש מראשות הממשלה בשנת תפשין מ"ג, לא היה יום אחד שאיזשהו שמאלן בזוי נהלך ותמה לא קינה אותו, במקרה הטוב פשיסט, ובמקרה הרע יותר נאצי ממש. וגם רוצח ועוד כהנה וכהנה. מה שאת רוצה. עכשיו... אני רוצה לומר שהתגלגלתי פעם להפגנה שהייתה מול ביתו של מנחם בגין. בתקופת מלחמת לבנון, אני מניח. זכרו לברכה, כן. וראיתי שם חברי כנסת של מרץ, היה שם רן כהן, והייתה שם יולי תמיר, והיו שם נוספים, והיו שם מסכות מזעזעות של בגין ושל שרון, עם ניבים נוטפי דם, ועם דברים איומים, וקראו להם רוצחים, וקראו להם בוגדים, בפירוש קראו, וההתייפיפות של השמאל והשקרים שלהם, קודם כל שהם לא שולפים מהארכיונים להראות את זה, הרי יש להם את זה. אם זה היה הפוך וזה היה נתניהו, הם היו מראים לנו איזה 7 פעמים ביום כשפת מוח. דרך אגב, דרך אגב. יש להם את העדויות שהם, שהשמאל... ניאץ וחירף את בגין בשמות הכי גרועים, ולא קרא לו דמוקרט ולא ליברל ולא שום דבר, אלא פשיסט ורוצח. שזה שוב סוג של רמאות פתולוגית, משום שהרמאי יודע שניתן בנקל להראות ברבים את שקריו, ועדיין הוא דבק בהם, כי הוא לא יכול אחרת. אמרתי, 10 קבין של שקר ירדו לעולם, 9 מהם נטל השמאל הרמאי, שמאחר והוא אינו צודק, הוא לא מסוגל אלא לשקר. אבל אחת מההצהרות הקשות הן שיש הרבה שהיו ילדים או לא נולדו, עוד לא הגיעו לארץ ולא יודעים את זה. אז בגלל זה צריך להזכיר להם את זה. נכון, אבל קשה כש-90% מהתקשורת היא בידי השמאל הקיצוני. עכשיו אני רוצה לומר עוד דבר לגבי מנחם בגין, זכרו לברכה. שבזמנה הוא אמר יש שופטים בירושלים והם שוב משתמשים בזה. נכון, רק לא בהקשר. אבל כשמנחם בגין השתמש, הוא התכוון ליוסף לנדוי ולמנחם אילון. משה לנדוי, כן, סליחה. ומנחם אילון, שני שופטים עליונים, טובים, יהודים, שדרך אגב לנדאו יצא נגד הסכמי אוסלו ברעיון נוקב בעיתונות. נכון. לפני מותו, ואף אחד לא מזכיר את זה. והשקר, כי מנחם בגין לא התכוון לברק, אלא אליהם ולשקמותם. עכשיו אני רוצה לומר... רגע, ועוד דבר חשוב צריך להזכיר למאזינים. הדברים הללו של מנחם בגין נאמרו בעקבות פסק דין בהרכב בראשותו של הנשיא דאז משה לנדוי, נכון. שדחה עתירה נהלכת של השמאל, נכון. להוריד את היישוב בית אל מהקרקע. נכון. והעתירה נדחתה. ואז כשהנשיא קרטר היה בשיא המסע שלו, כן. נגד ההתנחלויות שהן בלתי חוקיות, אמר מנחם בגין יש שופטים בירושלים, וכוונתו היא השופטים בירושלים אומרים שההתנחלויות הן חוקיות אף חוקיות, וזה מה שחשוב, ולא מה ששונא ישראל אומרים שההתנחלויות הן בניגוד לחוק הבינלאומי. צריך לזכור, זה ההקשר האחד והיחיד בפעם היחידה שמנחם בגין, מפקד האצ"ל, ראש ממשלה, אמר יש שופטים בירושלים, כאשר הם דחו עתירה של השמאל להחריב התנחלות. סוף השעה הראשונה. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. מימון ישיר סוגרת לך את המינוס עד 80,000 שקלים בריבית אטרקטיבית. חיי כוכבית 4×5. מימון ישיר כפוף לתנאי החברה. אי עמידה בפירעון ההלוואה או בהחזר האשראי עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. יש לי 10 שניות לספר לכם איך לקבל את ההצעה הכי משתלמת ולסגור ביטוח רכב בקלות ובמהירות, אבל אני צריך רק שנייה. וובי, משווים וחוסכים.
100% מתנה בטן אלקטריק. קונים עכשיו אחד ממוצרי טלסה, מקרר, תנור או מדיח, ומקבלים טלוויזיית אקאי סמארט 43 אינץ' מתנה. כן, מתנה. מוזיאון הזכוכית או יער האיילים? מוזיאון העיצוב בחולון או יד לשריון? בפסח הזה אתם מחליטים. בנק הפועלים מזמין אתכם לחגוג יחד 70 שנה למדינת ישראל. וכמו בכל פסח, פותח מגוון אתרים ברחבי ישראל, בכניסה חופשית לכולם. אז קחו את המשפחה, הוצאו להנות. הכניסה עלינו. לפרטים חייגו, כוכבית 2410. שלום, אני צריך להחליף מצבר ברכב. יש לי מצברי חרטה. ורטה? לא, ורטה, חרטה. ורטה, לך תקנה באוטו דיפו. עכשיו באוטו דיפו, מצברי האיכות של ורטה עם 20 חודשי אחריות ב-599 שקלים בלבד. מצברים קונים רק באוטו דיפו. וובי, משווים וחוסכים. אירוע המחירות הגדול של סובארו חוזר. בואו ליהנות ממגוון דגמים מובילים במחירים מיוחדים ומחוויות לכל המשפחה. חול המועד פסח 2 עד 3 באפריל, הגן בשפעים. חייגו כוכבית 6263, כפוף לתקנון. אתם שם שחושבים ללכת לים, נכון שמרגישים אביב ואוויר, אבל אל תיתנו לחופשת הפסח לבלבל אתכם. רחצה בחוף ללא מציל מסוכנת. אם אני לא בים, אל תיכנסו למים. רוצים ללכת לים? בדקו את רשימת החופים שיש בהם מציל באתר משרד הפנים. אם אין מציל, לא נכנסים לים. בחיים. וובי, משמים וחוסכים. תשים בקרוב? מגוון בסמים? רגע, רגע, את זה כולם צריכים לשמוע. קריזה בבקשה. שימו לב, ג'יימס ריצ'רדסון, 3 בסמים ב-99 דולרים ממגוון בסמים. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון. כפוף לתקנון. המבצעים הכי גדולים לחג בבן המשקאות. מגוון ענק של יין ואלכוהול כשרים לפסח במחירים הכי מטורפים. יין ברקן ספיישל ריזרב 2 רק ב-99 שקלים ו-90 אגורות. וגם יין תירוש של סגל בשקל אחד בלבד. בקנייה מעל 199 שקלים ממגוון העינות המשתתפים במבצע. ועוד עשרות מבצעים מטורפים מחכים לכם בסניפים. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 2229. פתוח גם בכל המועד. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. מי? מי הם האנשים האלה שמקבלים 200 שקל מתנה לחג לקניות בחצי חינם? 200 שקל? מה הם עשו? למה זה מגיע להם? זה פשוט. קונים במתחם שרונים ב-1,000 שקל ומעלה במצטבר ומקבלים 200 שקלים לקניות בחצי חינם. מבצע 200 במתחם שרונים עד 5 באפריל כפוף לתקנון. מתחם שרונים, בשביל הדברים הטובים. שלום, כאן נפתלי בנט. השנה, לרגל חג הפסח, אני מזמין אתכם לפעילות משפחתית, חינוכית, ערכית ומענה, בסימן רוח ישראלית. כל המשפחה מוזמנת להנות ממופעי תרבות, מתחמי מציאות מדומה, סרטים, סדנות יצירה, מופעי זמר ישראלי ועוד. לשישה מוקדים ברחבי הארץ. קריית מוצקין, רמת הגולן, אריאל, גוש עציון, נתניה ובאר שבע. והכל בחופשת הפסח בלי תשלום. פרטים נוספים באתר משרד החינוך. חג פסח שמח. אלדן, מי נוסע? אלדן, אני נוסע. הפנינג מחירות, במחירים שחייבים לראות בכל סניפי אלדן. כן, הפנינג מחירות ארצי בכל סניפי אלדן. בואו להנות ממגוון כלי רכב במחירים חגיגיים. חול המועד פסח, לפרטים כוכבית 3003. אלדן, נותנים את הנשמה. חברי מועדון שופרסל או מחזיקי כרטיס אשראי שופרסל קל, אנחנו בשופרסל יודעים בדיוק איך אתם אוהבים לפרוס. עכשיו, גם בהלוואות, להלוואה בתנאים מועדפים, חייגו כוכבית 50-83. כפוף למדיניות קל ולאישורה, אי עמידה בפירון ההלוואה עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. 103 FM. הרבה יותר מרדיו. 103 FM. 1,200,000 אנשים בדיגיטל של 103. 1,200,000 אנשים גלשו, הגיבו, צייצו, שיתפו, צפו והפיצו בוואטסאפ, בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם. 1,200,000 אנשים בדיגיטל של 103. 103 FM. הרבה יותר מרדיו. מיד ב-103 FM. יורם שפטל. 103 FM. אתם מאזינים לחדשות 10 ב-103 FM.
חדשות 10, עכשיו 1. שלום רב לכם, באולפן ניר צאוזמר עם החדשות. שגריר ארצות הברית בישראל מבהיר כי וושינגטון לא רוצה להחליף את יושב ראש הרשות הפלסטינית. זאת בעקבות הפרסום כאן בחדשות 10, שלפיו דיוויד פרידמן הזהיר את אבו מאזן כי אם ימשיך בנתק עם הבית הלבן, ארצות הברית תמצא גורמים אחרים לשוחח עמם. מעדכן פרשננו המדיני ברק רביד. בעקבות הפרסום אתמול במהדורה המרכזית של חדשות 10, כי שגריר ארצות הברית דיוויד פרידמן אמר כי אם הנשיא הפלסטיני אבו מאזן לא יסכים לחזור לשולחן המשא ומתן, ארצות הברית תמצא מישהו אחר שיסכים לנהל עם המסע ומתן, השגריר האמריקאי מפרסם הבוקר הבהרה. בציוץ בחשבון הטוויטר שלו, כתב פרידמן כי ארצות הברית לא רוצה להחליף את הנשיא הפלסטיני, והוסיף, העם הפלסטיני הוא זה שצריך לבחור את ההנהגה שלו. אלון חסן, לשעבר יושב ראש הוועד בנמל אשדוד, שזוכה הבוקר מכל הישומים נגדו, אומר לחדשות 10, ידעתי שאני חף מפשע, יש שופטים בבאר שבע. יואל עדן, שופט בית המשפט המחוזי, ציין בהחלטתו כי פעילותו של חסן לא נעשתה תוך ניגוד עניינים או מרמה, ומתח ביקורת חריפה על התנהלות המשטרה והפרקליטות. מבית המשפט מעדכן כתבנו אלמוג בוקר. חוש הריח של המשפטן יהיה הוא ענין ומדויק ככל שיהיה, אינו בבחינת יסוד מיסודות העבירה, ואינו הבסיס לקביעה אם נעברה עבירה אם לאו. כך סיכם השופט יואל עדן וזיקה את אלון חסן לשעבר יושב ראש ועד עובדי נמל אשדוד מכל היישומים המיוחסים לו, בהן עבירות שוחד, זכיתה ביומים והפרת אמונים. בהחלטתו מתח השופט ביקורת חריפה על הפרקליטות ועל היחידה החוקרת, שלדבריו התעלמה מראיות רבות. כתב האישום כולל עובדות אשר לא רק שלא הובא לגביהן כל ראייה, אלא שאני למד כי גם לא בוצע לגביהן חקירה, ומתבקשת הסקת מסקנות בדבר פליליות המעשים. פרשת רונאל פישר וההקלטות שלו עם אלון חסן, שנחשפו בחדשות 10, עמדו במרכז המשפט, כשהסנגורים טענו על בסיס ההקלטות והסדר הטיעון עם קצין המשטרה, ערן מלכה, כי כל ההליך היה מזוהם. יושב ראש הכנסת כותב היום במכתב לחברי ועובדי הכנסת, אם יהיו שינויים בטקס המשואות, ייתכן ולא נשתתף בו. מעדכן כתבנו בכנסת, עקיבא נוביק. במכתב לחברי הכנסת ולעובדי המשכן, חזר יושב ראש הכנסת אדלשטיין על איומו להחרים את טקס המשואות, אם נתניהו ומירי רגב יתעקשו שראש הממשלה אינם בו. לא לכבודי אני אעשה זאת, אלא לכבודה של הכנסת והטקס, כך כתב אדלשטיין, לאחר שמירי רגב מתעקשת שנתניהו ייכלל ברשימת הנואמים, זאת למרות שמעולם לא נעם ראש ממשלה בטקס המסועות בהר הרצל. ראש היחידה הממשלתית לתיאום המאבק בגזענות בוחנת דרכי הטיפול בהתבטאויות שיוחסו לרב הראשי יצחק יוסף, ולפיהן על פי פרסומים שונים השווה בני אדם בעלי צבע עור כהה לקוף. הדברים שיוחסו לרב הראשי נאמרו במהלך שיעורו השבועי שנשא בפני תלמידיו. לדברי ראש היחידה, התבטאויות אלה, ככל שהדברים אכן נאמרו, הן חמורות ביותר, ויש בהן כדי להצדיק צעדים שונים נגד הרב במישור המנהלי, המשמעתי ואף הפלילי, ככל שהתברר כי בדברים יש משום הסתה לגזענות. היחידה הממשלתית לתיאום המאבק בגזענות בוחנת בימים אלו צעדים שונים בעניין זה, ופנתה לשם כך לגורמים מוסמכים רלוונטיים, בבקשה לבדוק ולברר התבטאויות אלה, כדי שהדברים ייבחנו לעומק וינקטו צעדים מתאימים. מזג האוויר מתקרר עם סיכוי לגשם מקומי. התחזית מיד. לילדים יש קינים, זה מגרד ולא נעים. ההמלצה של יובל המבולבל. ריזלץ, ואין קינים בכלל. ריזלץ. גשמים מקומיים ירדו ברוב אזורי הארץ. בלילה הגשם מתחזק. מחר בבוקר יהיה חורפי וגשום בצפון ובמרכז. בהמשך היום הגשם יחלש בהדרגה. בערב ליל הסדר יהיה קר ויתכן טפטוף. בשבת יתבהר ותחול עלייה בטמפרטורות. לילדים יש קינים, זה מגרד ולא נעים.
פלסנר, האחראי על השידור עידו כהן, האחראי על השידור ברדיו צפון אסף אמיר, האחראי על השידור בגלי ישראל אבי שלום, העורך במרשתת ירון זאבי, ואנחנו כרגיל במעקב אין בספר הפנים, אין בתמונתון, ואפילו בצייצן אנחנו מופיעים, ושכחתי לומר, כמובן, גם במברקון החדש, שאתם הם אלה שנתתם לו את שמו העברי. והאחראי על הרשתות החברתיות, נטע יערי, והחפץ לעלות לשידור, יועיל לחייג 1900-722-103 ומסרונים באמצעות 072-33-55-103. בפתיח של השעה הראשונה הזכרתי את תרבות השקר. כן, זה לא מינוח שלי. זה מינוח של לא אחר מאשר האלוף אדן, אברהם אדן, מניב דגל הדיו, שהיה בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, המבקר הפנימי של המשטרה, ולפני חצי יובל שנים בדיוק, 25 שנה אחורה, דור שלם אחורה, הוא הוציא דוח ביקורת קטלני ביותר, שעניינו תרבות הארגון של שקר במשטרת ישראל. לא צריך להרבות מילים כדי לנחש שזה היה דוח הביקורת האחרון שהוא פרסם, כי זמן קצר לאחר מכן הראו לו את הדלת החוצה. ואני רוצה לצטט באוזניכם מילה במילה קטעים מאותו דוח פלצתי שפרסם לפני חצי יובל שנים, האלוף אברהם אדן, זיכרונו לברכה, שהיה אז המבקר הפנימי של המשטרה. וכך הוא כותב בסעיף 36 לדוח. המשמעות של הטיפול המערכתי בתופעת השקר היא שהשוטר יודע שאם ישקר, וחמור מכך, גם אם יתפול אשמות שווא באזרחים, המערכת תתעלם מכך. דוח הפעולה שלו יתקבל על ידי המפקדים ללא כל תחקור. עדותו תחקר באופן שאם מסר עדות כוזבת, סביר ששקריו לא יחשפו, ואם יחשפו לא יוגש נגדו תיק פלילי, גם בגין עדות כוזבת. מבדיקת פוליגרף ביכולתו להתחמק מבלי שבפועל הדבר נחשב לחובתו. אמנם בבתי הדין המשמעתיים ובבית המשפט אפשר שיגנו את חוסר אמינותו, ואולי גם יציינו כי שיקר, ואפילו יודע שנקט גרסה שקרית, מפקדיו בדרך כלל לא ינקטו נגדו באמצעים כלשהם בשל כך. כל אלה בפועל יש בהם לעודד עשיית שימוש במסלול השקר, ואכן דומה שהתופעה ממשיכה ומהווה תופעה נלווית לתופעת האלימות במשטרה. וקודם לכן, בסעיף 34 לדוח, כותב האלוף אדן, דומה שהסולידריות והנטייה להגן על שוטרים כל כך מפותחת בתרבות הארגונית הסמויה של משטרת ישראל, שהיא התחיקה את החובה המנהיגותית לטיפול בנורמה של התנהגות שוטרים ללא רבב. ההדחקה מפותחת עד כדי כך, שלמרות שבתהליך החקירתי והשיפוטי מתבררים מקרים רבים שניתן לחלותם תופעה של שקר ביודעין, כולל עלילה על אזרחים, אבל המערכת נמנעת בדרך כלל מלפתוח בחקירות לבירור חשדות כנ"ל, ואף מנקיטת אמצעים ומעמדה לדין בגין שקר ביודעין ועלילה. וממשיך האלוף אדן וכותב,
והפעם בסעיף 56 לדוח, את הדברים הבאים. הטיפול במרכיבים שפוגעים במשטרה ובאזרחים וההנמקות שהובאו בסעיפים הקודמים מלמד על תרבות הארגון. כתוצאה מכך מקודמים שוטרים שתלויות ועומדות נגדם עבירות שהן פליליות באופיין, וחמור מכך גם כאלה שהם שוטרים עבריינים חוזרים ונשנים בתחום האלימות כלפי אזרחים. לדעת הביקורת, לעובדה של קידום סיטוני שכזה של שוטרים כנל, משמעות מנהיגותית שלילית. המסר המנהיגותי אומנם מפגין דאגה לשוטרים, אבל מהצד השני של המטבע המסר הוא שלא זו בלבד שדאגה זו אינה מותנית בנורמה של התנהגות ראויה, אלא שאלימות חוזרת ונשנית אינה מונעת בדרך כלל קידום במשטרת ישראל. ועוד ממשיך וכותב האלוף אדן את הדברים הבאים בסעיף 68 לדוח. במסגרת תרבות הארגון הסמויה גורסים ששוטר שמוגשות נגדו תלונות רבות מסמל דווקא את השוטר עם ראש גדול, היינו שוטר חדור מוטיבציה ללחימה בפשע. כתוצאה מכך, שוטרים כאלה, חרף העובדה שבצד ריבוי תלונות נגדם מצד אזרחים בגין אלימות ושקרים מצויות בתיקיהם האישיים, בדרך כלל גם הרשאות רבות בתחומי המשמעת של תפקודם המשטרתי, הם זוכים לחוות דעת חיובית, והמפקדים נלחמים למעל קידומם ומגינים עליהם מפני ענישה ופיתורין. ועוד ממשיך הדוח ואומר בסעיף ההמלצות, השוטר ככל אדם אם שגע או עבר על החוק נוטה להתגונן באמצעות שקר. תרבות הארגון הנלווה הגלויה הכירה בכך, אך בצדק קבע כי העלייה על מסלול השקר חמורה מעבירת האלימות. בפועל, במסגרת תרבות הארגון הסמויה, בדרך כלל מתעלמים מתופעת השקר ומגבים אותה, לא פחות ולא יותר. ובסעיף 14 להמלצות, לכאורה, לאחר התנגדות של שנים, הוא נגע בשנת תשנון 1990 חובת דיווח על מעורבות באירועי אלימות. אולם דומה שחובת הדיווח לא תרמה לצמצום ההסתייעות בשקר. הדיווח התאפיין בלקוניות, בחוסר פרטים, והעיקר אמינותו לא הועמדה במבחן תחקיר מפקד בשל התנגדות המשטרה לאמץ את ההמלצה של תחקיר מפקד כמו תחקיר מבצעי בצבא. זוהי התמונה האגומה, האיומה והנוראה של משטרת ישראל כפי שהייתה לפני 25 שנים. אני כבר לפני 25 שנים הייתי עורך דין פעיל 17 שנים. ואני אומר לכם באחריות מלאה, שהמשטרה של לפני 25 שנים היא משטרה שניתן להגדיר אותה כזהב טהור לעומת המשטרה של היום. כל התופעות עליהם הצביע לפני 25 שנים, הריקבון שפשע לכל אורך ורוחב שדרות הפיקוד המשטרתי, כפי שעולה מהדוח המחריד הזה של אדן, התופעות האלה התעצמו פי 3, פי 4, פי 5, אם לא פי 10 מאז. ואני אתן לכם דוגמה מסיפור אישי שקרה לי עם קצין בכיר במשטרה מלפני 14 שנים. בדיוק לפני 14 שנים וחודש הגעתי לתאילנד על פי בקשת משפחתו של מי שהיה עצור שם ומואשם ברצח וסכנה של תלייה ריחפה על ראשו. כשאני מגיע לתחנת המשטרה באו עצור על מנת לראות אותו, מקדם את פניי ניצב משנה סיסו. היום הוא ראש אגף חקירות ומודיעין במשטרה בדרגת ניצב. עכשיו תראו מי זה הטיפוס שהוא ראש
האגף של חקירות ומודיעין במשטרה. ניצב סיסו, אז ניצב משנה סיסו, נציג משטרת ישראל בתאילנד ודרום מזרח אסיה. ובכן, אני מגיע לתחנת המשטרה התאילנדית בבנקוק, ואת פניי מקדם אדון סיסו, ושואל אותי שאלה מתממת, מה אני עושה כאן? ואני משיב לו שבאתי לראות את מי שמבקש לראות אותי, הודיע על כך לבני משפחתו, שביקשו ממני לטוס לתאילנד כדי להיפגש ולייצג אותו. אומר לאדון סיסו, אתה טועה, אדון החשוד מסרב לראות אותך, ואתה לא תראה אותו. מאחר ואני ידעתי שאדון סיסו, ניצב משנה סיסו, משקר במצח נחושה ובלי בושה, אמרתי לו את זה במילים האלה. ניצב משנה סיסו, מה שאתה אומר עכשיו זה שקר נמוך ומתואב, ועל אפך ועל חמתך אני אראה את מי שנמצא כאן למטה, ואתה באופן לא חוקי, תוך שיבוש הליכי חקירה עברייני, מנסה למנוע ממני לראות אותו. והוא בשחצנות אופיינית אמר, נראה. ואז קורה מה שמאמת את פסוקה החוזר ונשנה ביידיש של אמי מורתי, שאומרת כלפיי הרבה פעמים את המשפט הבא, מתאביסה למזל, המנש דאף נשת אסך שכל. מתאסך מזל, המנש דאף נשת קיין שכל. ובשפת עבר, עם קצת מזל לא צריך הרבה שכל. עם הרבה מזל לא צריך שכל בכלל. ואכן, עוד אנחנו מדברים, הוא פוסע לעבר תחנת המשטרה, הקונסול הישראלי בבנקוק. שמקדם אותי בברכת שלום, ומתברר שהוא בתחנת משטרה, כי הוא בעצמו רצה מכוח תפקידו של כקונסול לבקר את העצור הישראלי. ואז אני עטה לתרחיש הזה כמוצא שלל רב, ואומר לאדון סיסו, עכשיו השקר המתואף שלך ייחשף ברבים, הקונסול ירד לעצור הישראלי, ישאל אותו אם אכן הוא רוצה או לא רוצה לראות את פניי, וכשהוא יעלה ויאמר לך שהוא כן רוצה לראות את פניי, על אפך ועל חמתך המפגש יערך. תאמינו או לא, אבל בדיוק כך היה. הקונסול ירד, הקונסול שוחח, הקונסול עלה, אמר לאדון סיסו שהוא לא רק רוצה לראות אותי, אלא הוא מתפלא למה אני מגיע היום ולא אתמול. זוהי דוגמה מובהקת לתרבות השקר של המשטרה, בכל הדרגות, בכל הרמות, וכיצד תרבות השקר הזאת, שבה גם יש עבירה פלילית מעבר לשקר, אלא גם של שיבוש מובהק של הליכי חקירה, כי כשאתה מונע מעצור להיפגש עם עורך דינו, אתה משבש הליכי חקירה, כי חקירה שמתנהלת תוך כדי שלילת זכותו של העצור חשוד להיוועץ עם עורך דין, היא זהו שיבוש חקירה מובהק. והנה אותו ניצב משנה סיסו, הרמאי הנוכל הנמוך ששקריו נחשפו בתוך דקות ופניו התאדמו והתקרקמו כאשר עלה הקונסול ובפיו הבשורה שאדון סיסו, ניצב משנה סיסו, הוא רמאי פתולוגי נמוך, אותו אדון סיסו היום אחראי על כל המודיעין ועל כל החקירות של משטרת ישראל. אוי לנו ואבוי לנו. ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? שלום. וברכה. כן. אני מהמרכז, אני מאזין לתוכנית שלך האמת כבר כמה חודשים. שמתי לב שאתה מדבר הרבה מאוד על עניין של שקר. אתה מתאהב את השקר ודוגל בגילוי האמת בכל קו שהוא. נכון, אף נכון. אוקיי. מכיוון ש... מאות אלפי, אולי אפילו מיליוני יהודים מחר בלילה ישבו סביב ליל הסדר,
רציתי רק לדבר כמה דקות. בלי צל צילו של ספק, מיליונים רבים. הייתי אומר ש80% מה... 100% מהיהודים שרואים את עצמם יהודים, שהם בערך 80-90% מכלל עם ישראל, ישבו מחר על שולחן ליל הסדר. ברוך השם, כן ירבו. אז לאור זו שמיליוני יהודים, אם לפי הסטטיסטיקה שלך, רוב רובם יושבים סלי ליל הסדר, אוכלים מצה, שותים את 4 כוסות, מספרים את האגדה, שהיא בעצם העיקר העניין של השיחה ש... בזה רציתי להתמקד, וזה גם קשור לעניין של המלחמה בשקר. הדורות האחרונים, השנים האחרונות, יש בלבול גדול בעם ישראל, אנשים שלא כל כך מבינים איך מסתכלים על התורה ועל המצוות, ואיך מסתכלים על אלוקים, ושואלים שאלות אם הוא קיים או לא קיים. אבל בזה שאנחנו יושבים מחר בליל הסדר וקוראים את האגדה, זו בעצם העדות הניצחת ש... אלוקים קיים, והיה מתן תורה. כי לפני יותר מ-3,300 שנה, ידעו חכמים שיבוא דור כזה מבולבל, ואמרו, רגע, אנחנו צריכים להעביר איזשהו עדות. הרי שם היו מעל 2 מיליון אנשים, 600,000 מעל גיל 20, כן. ועוד ילדים ונשים. והם ידעו שיבוא יום ויהיה דור מאוד מאוד מבולבל, שישאל, יש אלוקים, אין אלוקים. גם הדור... סליחה שאני קוטע אותך, גם הדור... שראה וחזה במעמד הר סיני, היה דור, איך להגיד בלשון המתה, מאוד מבולבל, כי מיד לאחר מעמד הר סיני, אותו הדור, אותם האנשים ממש דרשו מהארון להקים, אתה יודע איזה פסל. זה היה קצת לפני מתן תורה. אולי הייתה הסיבה. לא, לא, לא. זה היה במעמד שקדם, שבו נגלה... שבו נכון. נגלה... ברכות הראשונות משה ירד וישבר אותם בגלל שהוא ראה את הדבר הזה, בדיוק. מכיוון שהוא לא... יפה. ברכות השניות כבר נשארו לנצח, ובהן נכון. קיבלנו את התורה והמצוות. אותם מצוות שאני ואתה מחר נקיים סביב ליל הסדר. ושוב אני חוזר, היו חכמים שראו בעיני רוחם וברוח הקודש, יתר דיוק, שיבוא דור שלנו מבולבל ועיוור, אם אפשר לקרוא לו ככה, לצערנו, וישאל שאלות מוזרות, ולא ירצה כל כך גם לקבל תשובות. אבל אחד הדברים המוכחים, ואתה בתור עורך דין שכבר מעל 40-42 שנה מתעסק בעניין, בטח ובטח יודע שלא יכול להיות, כמו שהקדמת בתחילת השעה הראשונה, שלא יכול להיות שאישה או איש או מי שלא יהיה יעלה לפייסבוק, או ספר הפנים כאיך שאתה קורא לו, תמונה מסוימת שתהיה מופצת במיליוני צפיות, ואחר כך יגיד לא, אני לא... לא הייתי שמה. בדיוק. זאת אומרת, בזה שאנחנו קוראים את האגדה והגדת אל הבנך, דור אחרי דור, שנה אחרי שנה, לא יכול להיות בעצם שבוא נבין שב ונגיד, נו באמת, לא היה דבר כזה מתן תורה, אין ערך ממשי לתורה המצוות, וספק אם יש אלוקים. וזה שרוב רובו של עם ישראל מחר יושב וחוגג את ליל הסדר, ואוכל מצה שזה ציווי מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ושותה 4 כוסות, הוא מחכה לאליהו הנביא שבעזרת השם יבוא ויבשר לכל עם ישראל. אני יכול להבטיח לך, שמבין למעלה מ10 מיליון, הרבה למעלה מ10 מיליון יהודים, שישבו מחר בערב לליל הסדר, ויוכלו מצה, וחלקם הלא מבוטל יאמר את האגדה מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה, הם לאו דווקא יהודים מאמינים, מיליונים מהם מאמינים ומיליונים לא מאמינים, ועדיין ישבו כמוני למשל לליל הסדר, ולא רק יקראו את האגדה מן המילה הראשונה עד המילה האחרונה, אלא ירבו לספר ביציאת מצרים כמו שהאגדה מצווה עלינו, אם לא עד הבוקר, עד תפילת שחרית, אז לפחות עד אחרי חצות. ואני אומר לך שגם בישראל וגם בתפוצות ישראל, בגולה הדבויה, מיליונים מבין היושבים, מבין למעלה מ10 מיליון, הרבה למעלה מ10 מיליון, שישבו מחר לליל הסדר ויקיימו את מצוותיו מהראשונה עד האחרונה, יהיו כאלה שאינם מאמינים, אבל רואים את עצמם כיהודים מחויבים לפעול ולמלא
מצוות שהתקדשו בעם ישראל במשך אלפי שנים, ובגלל שהם רואים את עצמם כיהודים גמורים לכל דבר ועניין, גם אם הם אינם מאמינים, הם רואים את עצמם ובצדק מחויבים לקיים סדר כהלכתו. אוקיי. אז אם יורשה לי לומר כמה מילים לגבי העניין של יהודים שאינם מאמינים. אני, צר לי, אני חושב שמצינו את השיחה, ואנחנו נעבור למאזין הבא. הלו? נרשפתל? כן. מדבר דוד מובחן מפתח תקווה. בבקשה, דוד. אני קראתי לפני יומיים בעיתון ידיעות, וזה מעניין שכל... בפשקביל של ארנון ויהודית משה, אתה מתכוון. עכשיו. יוצא שכל איזה עיתונאי סוג ג' ואיזה עיתון סוג ד' יש להם בתרמיל תפסיק להחמיא, רגע, תפסיק להחמיא לפשקביל כעיתון סוג ד', זה הרבה יותר נמוך מזה. שמים, יש להם בתרמיל אלוף פיקוד, פקיד גבוה, עכשיו הלך והביא שישה אנשי מוסד, שלפי דעתי הם גרים בבית גיל הזהב, כל אחד כנראה יש לו טראומה, או שהוא בוכה על הכאבים שלו, והם יוצאים וכל אחד מנצל את התפקיד שהיה לו כקרדום לחפור בו, ולהגיד שהמדינה הפורחת שלנו במצב אנוש. תראה, רק משפט אחד. רובם של ראשי השב"כ והמוסד לשעבר, במערכת הבחירות האחרונה לכנסת, מכרו את נשמתם התמאה לשטן אובמה, הצורר, רב הצוררים, ובמסגרת כל אחד ו-V15 ניהלו תעמולה בחירות שקרית בזויה נמוכה ושפלה, במימון של כנופיה של יהודונים שמאלנים סביב הצורר חוסני אבן אבדאללה אבו חמאסה אל חזבאללה, אובמה מתחרז עם אוסמה, ממש מכרו את נשמתם לשטן בתעמולת כזב פוליטית בשירותו של אותו צורר מזוהם ובמימונו של אותו צורר מזוהם, ויש להם את החוצפה לבוא ולהטיף לנו מוסר לכנופיה הסקנה לא, הזאת, שזה אך לא מכבר מכרה את נשמתה לשטן אובמה. אני רוצה רק להגיד, אני קראתי מה שדני יתום אמר, שהגיע שראש הממשלה הזה יסתלק וכל זה. אני רוצה להגיד לו, לא אלמן ישראל, אנחנו לא יתומים. הוא תרתי משמע יתום, גם שמו וגם הוא. שלא יבואו ויתיבו לנו... ראש המוסד מוסד. הכושל ביותר שהיה כאן אי פעם זה אדון יתום. ראש המוסד הכושל ביותר שהיה. לא היה כושל ממנו אף פעם. מספיק שיראו את הסטטיסטיקות, מה שהמדינה הזאת מצליחה לעשות. זה דברים שאפילו הודיני הקוסם לא יכול... לא היה דרך חושב. אגב, אותו פשקביל של ארנון ויהודית משה קיים השבוע ועידה, תחת הכותרת ישראל סיפור הצלחה. כנראה שארנון ויהודית משה מאוד הצטערו על אותו סימפוזיון שהם קיימו, ולכן הם הזעיקו את ששת זקני המוסד לשעבר כדי לשפוך רפש, מרמה ושקר דרך המקלדת של הפשקביל של ארנון ויהודית משה, ואנחנו נעבור לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 תחזית מזג האוויר בחסות פיה דוקטו, המסחרית המובילה בשוק. עכשיו, החל מ-1,750 שקלים לחודש, כפוף לתנאי היבואן והגוף המממן. בתוספת מקדמה ותשלום בסוף תקופה. חייג עכשיו, כוכבית 9333. תורם טובים, הלילה מעונן חלקית עד מעונן, מלווה בגשמים מקומיים קלים בצפון הארץ ובמרכזה. תחזית מזג האוויר בחסות פיה דוקטו, המסחרית המובילה בשוק. עכשיו, החל מ-1,750 שקלים לחודש, כפוף לתנאי היבואן והגוף המממן. בתוספת מקדמה ותשלום בסוף תקופה. חייג עכשיו, כוכבית 9333. 103 FM
לקראת החג, רויאלטי מעניקה לכם עד 50% הנחה. כן, עד 50% הנחה על מגוון תכשיטים ושעונים. אז זה הזמן להיכנס לרויאלטי ולהתחדש. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים, כפוף לתקנון. יש לי 10 שניות לספר לכם איך לקבל את ההצעה הכי משתלמת ולסגור ביטוח רכב בקלות ובמהירות. אבל אני צריך רק שנייה. וובי, משווים וחוסכים. פסח של מבצעים ברשת חינאוי ווין אנד מור. קונים ב-300 שקלים ומשלמים רק 250 על מגוון ענק של יינות. חג שמח ומשתלם בחינאוי ווין אנד מור. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. 100% מתנה בטן אלקטריק. קונים עכשיו אחד ממוצרי טלסה, מקרר, תנור או מדיח, ומקבלים טלוויזיית אקאי סמארט 43 אינץ' מתנה. כן, מתנה. קבוצת חנויות החשמל גדולה בישראל. שלום, כאן נפתלי בנט. השנה, לרגל חג הפסח, אני מזמין אתכם לפעילות משפחתית, חינוכית, ערכית ומענה, בסימן רוח ישראלית. כל המשפחה מוזמנת להנות ממופעי תרבות, מתחמי מציאות מדומה, סרטים, סדנות יצירה, מופעי זמר ישראלי ועוד, לשישה מוקדים ברחבי הארץ. קריית מוצקין, רמת הגולן, אריאל, גוש עציון, נתניה ובאר שבע. והכל בחופשת הפסח, בלי תשלום. פרטים נוספים באתר משרד החינוך. חג פסח שמח. וובי, משווים וחוסכים. תשים בקרוב? מגוון בסמים? רגע, רגע, את זה כולם צריכים לשמוע. קריזה, בבקשה. שימו לב, בדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון, 3 בסמים ב-99 דולרים ממגוון בסמים. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון. כפוף לתקנון. המבצעים הכי גדולים לחג בבן המשקאות. מגוון ענק של יין ואלכוהול כשרים לפסח במחירים הכי מטורפים. מבחר יינות ענק, שניים רק ב-89 שקלים ו-90 אגורות. וגם יין תירוש של סגל בשקל אחד בלבד. בקנייה מעל 199 שקלים ממגוון היינות המשתתפים במבצע. ועוד עשרות מבצעים מטורפים מחכים לכם בסניפים. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 2229. פתוח גם בכל המועד. בן המשקאות, מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. וובי, משווים וחוסכים. רק מחר ורק במעריב, הרמטכ"ל בראיון מקיף לפסח על האיומים מבית ומחוץ. טל אברהם על ההיערכות של צה"ל לצעדת הפלסטינים. אמיר זוהר על 50 תיקי רצח שחלים עליהם צווי איסור פרסום. ונטע אלכימיסטר עדיין לא נרגעה מפרשת הסרטונים. וגם המדורים הקבועים את הכותבים הטובים בישראל. בן כספית, רון מייברג, יהודה שרוני, נתן זהבי, אלון בן דוד, אודי סגל, ליאור דיין, רון קופמן, ליאורה, מיכל גלנטי, אבי בניהו וחיים אתגר, מעריב, להשיג בחנויות ובדוכנים, כוכבית 24-28. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים, מתארחת נילי כהן, קוראת בקלפי טהרות ומתקשרת. חייגו למספר החדש של קו המומחים, 1-972-6000, 1-972-6000, השירות בתשלום. ביום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, 103 FM ורשת 13, פוצחים במשדר חגיגי בהגשת דידי הררי. מצד השירים שמקימים את המדינה על הרגליים. לקראת חגיגות ה-70 של ישראל, אתם בוחרים את השירים הכי מרימים מ-70 השנים האחרונות. בחרו את השירים באתר רשת ואולי תזכו בפרס. מקימים את המדינה בקרוב ב-103 FM וברשת 13. רבבות כבר הצביעו, ואתם? בחסות מעדני הטלה, מעדני הטלה, בשר הכי טעים, מעדני הטלה. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. חזרנו, ואנחנו עם המאזין שעל הקו, הלו. שלום, עורך דין שפטל. שלום וברכה. מדבר אורי מעמק הירדן. כן, אורי, בבקשה. רציתי לבקש ממך משהו, אני הולך לבקר אותך בצורה קשה. זה בסדר גמור. אבל פעמים הקודמות, ואני לא עולה הרבה. אתה מיד מתחיל לכנות אותי בכינויי גנאי ולגדף אותי.
תן לי לדבר שתי דקות. הבעיה היא שאני זוכר אותך היטב, אתה תמיד מקבל את השתי דקות שלך ויותר, וכשאני מתחיל לענות לך, אתה לא מאפשר את זה, ואז אנחנו כרגיל גם מורידים אותך מהקו. לא, אף פעם לא הורדת אותי, אבל אתה מדעתי עם סטופר. אותך או מישהו אחר מכל חוז אחר מעמק הירדן. בסדר, אני מכל חוז. הנה, התחלת. טוב, תן לי להגיד משהו. כן, בבקשה. לפני כמה זמן כינית את הרמטכ"ל פקיד מערכת הביוב שמן וכל מיני דברים מזעזעים כאלה. נכון, והתנצלתי על כך. כן, ממש. טוב, היום התנפלת על מפכ"ל המשטרה, והחמור בזה, בצורה מזעזעת בעיניי, רוב הדברים שאתה אומר מזעזעים בעיניי, אבל זכותך. ואחר כך, והחמור הוא, של האנשים שלא רק לא יכולים, אסור להם להגיב. אז זה, אתה מוג לב הרבה יותר מהרמטכ"ל. כי אתה יודע שלמפכ"ל אסור לדבר, אסור לו להגיב, וגם הרמטכ"ל, ואתה משמיץ אותם בצורה מחרידה. תראה, דבר שני, אוקיי. רק רגע, תן לי, אני... בבקשה, בבקשה, בבקשה. שנייה, שנייה. תקשיב. כן. אתה, הבעיה שלך, אתה עורך דין מצוין, אני יודע, הכל טוב, אבל כשאתה ברדיו, אתה כל כך לא, אתה מוטה, בגלל שהיום המשטרה התלבשה על ביבי נתניהו, והגישה את ההמלצות, שוחד, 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 זה הסיבה שאתה עושה, מתנפל על המפכ"ל, כי אם הוא היה, החקירה הייתה נגד בוז'י, או נגד זהב הגלון, או לא משנה, לא היית מוציא מילה מהפה. כל המערכה שאתה מנהל עם הפטריוטים, ושמעתי אותך אתמול. הבנו, הבנו. שמע, קלטתי אותך, קלטתי אותך, בליל של שקרים נמוכים יצא זה אתה מפיך, ואני אראה לך דבר דבר. ההבל והראות, דרך אגב, כמובן שלא סתרת מילה אחת מהטיעון שלי המוכח מדוע המפכ"ל שלנו הוא רמאי פתולוגי. זה ודאי שלא ניסית אפילו לעשות. אבל בוא נחזור לשקר המובנה בדבריך, כאילו אני מוג לב, כי אני מתגולל על המפכ"ל הרמאי הפתולוגי שלנו, כשאין ביכולתו לענות. איזה שקר עלוב בדברים לך? האלה שלך. ולא מטפה, אני נתתי לך לדבר, עכשיו אני מדבר ואתה שותק. כן? ולא מטפה. המפכ"ל לא מפסיק להתראיין, לא מפסיק לקשקש, במשך שנה שלמה הוא נתן לכתבלבת החצר שלו אילנה דיין ללוות אותו 24 שעות ביום, כשהוא לא מפסיק לפטפט במשך שנה שלמה באוזניה, ואתה רמאי קטן ועלוב מקולחוז בעמק הירדן, יש לך את החוצפה ואת השקר ועזות המצח לומר שהמפכ"ל לא יכול לענות, לא יכול לדבר? הרי רק השבוע בטלוויזיה הוא נתן רעיון שבו הוא הכחיש באופן שקרי ומנובל את העובדה שהמשטרה זה גבינה שוויצרית מחוררת של הדלפות. המפכ"ל לא יכול לענות? המפכ"ל לא יכול לדבר? מה, השתגעת? יצאת לגמרי מדעתך השקרית? אחד. שתיים. כאשר נחקר בוז'ון, חנונון, אפסון, מושחתון, פלשתינון, אני לא פעם ולא חמש פעמים אמרתי, החקירה נגדו מגוחכת. האישומים והחשדות כן, נגדו ממש. מגוחכים. אין שום בסיס לחקירה כזאת. החקירה הזאת היא חסרת שחר, והיא פיקטיבית, והיא נועדה להראות כאילו שהמשטרה אובייקטיבית, והיא חוקרת לא רק אנשי ימין, אלא גם אנשי שמאל, ואדון בוז'ון, חנונון, אפסון, מושחתון, פלשתינון, נפל קורבן לחקירה מופרכת כזאת. תגיד לי, אמרתי את זה לא פעם ולא חמש פעמים ולא עשר פעמים. אני יכול לשאול אותך? בוודאי. אוקיי. אתמול בערוץ 20, זה הערוץ היחידי שמוכן שתדבר בו,
בגלל התנהגותך. שוב אתה משקר, כי אני מוזמן. רגע, תן לי לדבר. לא, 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 לא. שוב, מהפה שלך. תן לי לדבר. מהלוע שלך, רק שקרים. מהלוע שלך, רק שקרים מתואבים יוצאים. בסדר. אתה הרי ראית אותי לא פעם ולא פעמיים מתראיין בערוץ 10 בבוקר. אדון אברי גלעד, אדון אברי גלעד, בחודשים האחרונים צלצל אליי למשרד לפחות 5-6 פעמים לבוא להתראיין אצלו, אבל אני אמרתי לו, לא, לא, אלא למפיק שלו, אמרתי חד משמעית, הרי אברי גלעד אמר שהוא יותר לא יראיין אותי לעולם, עכשיו הוא זוחל על 4 כדי לראיין אותי, נא! בחיים אני לא אתראיין אצלו. וכך הלאה וכך הלאה, ואתה שוב, כרמי פתולוגי מקולחוז מהעמק, פותח את דבריך ואומר, ערוץ 20 זה ערוץ היחידי שמוכן לראיין אותי. אתה רמי קטן, נמוך ושפל, לך לכל הרוחות, ותעלה בפעם אחרת לשידור נוסף. ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? הלו? כן, בבקשה. שלום עורך דין שפטל. שלום וברכה. רציתי לידע אותך במשהו, אני מקווה שתוכל לעזור לי. אני בחור שמשתמש בכיסא גלגלים. כן. ונסענו, כל החבר'ה מהבית כנסת, נסענו למערת המכפלה. כן. ונדהמתי לראות, כל האזור שם לא נגיש לכיסאות גלגלים. אתה צודק, אני יודע את זה, כי אני... זה ממש היה, לא הרגשתי נעים, כל הזמן הם יכולים להרים אותי ולהוריד אותי. יש עשרות על גבי עשרות של מדרגות, כן. כדי להגיע מלמטה אל נכון. תוך מערת המכפלה, עשרות על גבי עשרות של מדרגות, ותאמין לי, לא פעם ולא פעמיים חשבתי לעצמי, מה יעשה אדם שהוא נכה, כיצד הוא ייכנס? לא רק נכה, גם מבוגרים. אני יודע. שלהם. אני יודע. אמהות עם עגלות של ילדים. אבל אני מוכרח לומר לך, תראה, ממשלת ישראל בעניין הזה פועלת באופן מטורף לחלוטין, כאשר כמובן את הממסד המשפטי אי אפשר לנקות מהמחדל הזה, והמחדל הוא כזה. מערת המכפלה, שנקנתה על ידי עם ישראל עוד לפני 4,000 שנה על ידי אברהם אבינו, כן. ממשלת ישראל מכירה בתרחיש המופקר לפיו הוואקף הוא הבעלים של מערת כן. המכפלה, והוואקף המנוול האנטישמי המסית חילת האדם הזאת לא מאפשר, לא מאפשר לבנות מעלית שתכניס את האנשים לתוך מערת המכפלה, ומשטרת ישראל והממסד המשפטי שלנו עומדים מנגד, ולא אכפת להם, ולא מעניין אותם, שיהודים כמוך, בשבילהם להגיע למערת המכפלה, זה סיוט שאין כמותו. סיוט ועינוי. ובאמת, זה הפקרות שאין כדוגמתה, שאנחנו מכירים במקום השני הכי קדוש לעם ישראל אחרי הר הבית, הלא היא מערת המכפלה, שהיא בבעלותו של הוואקף, יימח שמו וזכרו, המסית, הערבו, מוסלמנו, ג'יאדו, שאידו, פלשטינו, עמלקו, נאונאצו, פשיסטי הזה, הוא מונע ממך להיכנס להגיע. באמצעות מעלית למערת המכפלה. או שיעשו רמפה מסביב, רמפה, עלייה. מיליון וחצי פתרונות, אני אומר לך, הוואקף המזוהם הזה מטרפד את הכל. הבנתי, זה הבית שלנו ואנחנו צריכים כן. לפעול לפי הנועלים שלהם. לא בכדי אמר מנהיגנו, מורנו ומפקדנו, כינור ישראל, ראש ביתר, זאב ז'בוטינסקי, ואני אגיד את זה ישר בעברית, אפילו שבמקור זה נאמר ביידיש. זה יהיה קשה מאוד להוציא את עם ישראל מהגולה, אבל זה יהיה הרבה יותר קשה להוציא את הגלות מעם ישראל. הרבה יותר. ומה שקורה במערת המכפלה, שיהודי כמוך צריך להתענות מאוד. כדי להגיע לשם, זוהי הדוגמה הכי מובהקת והכי נכונה עד כמה צדק מורנו, מנהיגנו ומפקדנו, כינור ישראל, ראש ביתר, זאב ז'בוטינסקי. הבנתי אותך, אני מקווה שמפה וישמעו את זה, וזה בעזרת השם יתחיל להזיז דברים. אני מאוד מקווה. אז שיהיה לך חג שמח וכשר. וגם לך. ואנחנו לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל.
בנק מסד, הבנק של המורים, המציע משכנתאות בתנאים ייחודיים למורים ולעובדי הוראה. מורים לוקחים משכנתה במסד, הבנק של המורים. מבצע פסח חוזר לקניוני עזריאלי. 50 שקלים מתנה בעזריאלי גיפט קארד בקנייה ב-499 שקלים ויותר. כמה קל להיות מושר. בכל המועד מחדשים את מראה הבית בדלתות פנדור. עכשיו בתנאים מיוחדים בכל אולמות התצוגה. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. בור בכל המועד פסח לחוויה מופלאה לכל המשפחה במרכז המבקרים של איגודן בראשון לציון. מסע מרתק ומעשיר על מחזור המים, מופע הקרקס הירוק ועוד מגוון חוויות ירוקות. יש להירשם מראש 03-9555-222. איגודן. אתם שם שחושבים ללכת לים, נכון שהם מרגישים אביב באוויר, אבל אל תיתנו לחופשת הפסח לבלבל אתכם. רחצה בחוף ללא מציל מסוכנת. אם אני לא בים, אל תיכנסו למים. רוצים ללכת לים? בדקו את רשימת החופים שיש בהם מציל באתר משרד הפנים. אם אין מציל, לא נכנסים לים. בחיים. הליכת הירח נוחתת באופרה. נחווה לשיריו של מייקל ג'קסון עם להקת רקדני הג'אז מסולט לייק סיטי בחגיגה של מחול ברוח מופעי וודוויל וברודוויי. MJ באופרה הישראלית ובהיכל אמנויות הבמה בהרצליה. לכרטיסים התקשרו עכשיו. רק היום, לילות לבנים במחסני חשמל. עד 12 בלילה, עד 50% הנחה על כל החנות, עד בר המלאי. רק היום, עד חצות, ברשת מחסני חשמל. מי? מי הם האנשים האלה שמקבלים 200 שקל מתנה לחג לקניות בחצי חינם? 200 שקל? מה הם עשו? למה זה מגיע להם? זה פשוט. קונים במתחם שרונים ב-1,000 שקל ומעלה במצטבר ומקבלים 200 שקלים לקניות בחצי חינם. מבצע 200 במתחם שרונים. עד 5 באפריל כפוף לתקנון. מתחם שרונים, בשביל הדברים בוסם מתנה לחג, קונים בסופר פארם. מגוון בסמים לאישה או לגבר ב-99 שקלים בלבד. לדוגמה, סקלפצ'ר, יופלה גבר, מיריקל, נינה ריצ'י ועוד. חג שמח מסופר פארם. תערוף פסח באליטל, נעלי נייקי לגברים ונשים ב-169 שקלים, ועוד מגוון מותגי הנעלה והלבשה במחירים היסטריים. אליטל, אליטל, אליטל. חג, יש לך ריח מעולה. שמח. פסח במשביר לצרכן. רק לחברי מועדון. מגוון בסמים שבמבצע ממותגים מובילים ב-199 שקלים. לדוגמה, פלז'רז לאישה ופאי לגבר. המשביר לצרכן. כפוף לתנאי המבצע. המבצעים הכי גדולים לחג בבן המשקאות. מגוון ענק של יין ואלכוהול כשרים לפסח במחירים הכי מטורפים. מבחר יינות ענק, שניים רק ב-89 שקלים ו-90 אגורות. וגם יין תירוש של סגל בשקל אחד בלבד. בקנייה מעל 199 שקלים ממגוון היינות המשתתפים במבצע. ועוד עשרות מבצעים מטורפים מחכים לכם בסניפים. לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 2229. פתוח גם בכל המועד. בנה משקאות, תמיד הכי גדול באלכוהול. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. מבצע פסח חוזר לקניוני עזריאלי. 50 שקלים מתנה בעזריאלי גיפט קארד בקנייה ב-499 שקלים ויותר. כמה קל להיות מושר. תערוף פסח באליטל, נעלי נייקי לגברים ונשים ב-169 שקלים, ועוד מגוון מותגי הנעלה והלבשה במחירים היסטריים. האביב חביב והפסח מגניב במיני ישראל. פסטיבל הצגות וחוויות ישראליות. מיני ישראל. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים, מדרכת נילי כהן, קוראת בקלפי טהרות ומתקשרת. חייגו למספר החדש של קו המומחים, 1-972-6000. 1-972-6000. השירות בתשלום. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. חזרנו אל המאזין שעל הקו, הלו. היי יורם, מה שלומך? סביר, תודה. מדבר משה, אני מחולון. כן משה, בבקשה. אני רוצה להעלות את היום שישי ואת הדת הענק, כמו שקוראים לה. כן. אני רוצה לשאול שאלה. אם אני נמצא בבית שלי, ואיזה מישהו מתעסק לי בדלת של הבית,
והצליח להיכנס לתוך הבית שלי. אני יודע שהחוקים אצלנו בארץ הם גם פה בעייתיים, אבל בוא נגיד והוא נכנס אליי לבית, בבית יש ילדים, יש אישה. אתה רשאי לראות בו, על פי חוק, חוק דרומי. אתה רשאי לראות בגנב שנכנס לביתך, אם באופן אובייקטיבי, ובאופן אובייקטיבי זה הוא בהחלט תרחיש שמסכן אותך ואת בני ביתך. אתה רשאי לראות בו. יופי, אז בוא נגיד שזה בן אדם שנכנס אליי הביתה ובא לפגוע בי, או לגנוב, או לא משנה מה, בא לפזוז, בא לעשות משהו, בא פגעתי בו. מאות, אם לא אלפים, אם לא מאות אלפים, רוצים להיכנס לבית שלי, שזאת מדינת ישראל שלנו בטאבו. וכל העולם, וכולם מדרבנים את זה, ואני בטוח שברשות הפלסטינית ובכל המסגדים שלהם אומרים לכל הצעירים לכו ולכו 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 ולכו. ואצלנו, במקום שיצא ראש הממשלה או הרמטכ"ל ויגיד עד כאן, אין להיכנס ולעצור אתכם על הגדר, לשאול מה העניינים, מה באתם לעשות, באתם להתארח פה בכלא או שאתם קשורים לחמאס, הגעתם? אתם מתים. אין פה משחק. דרך אגב, מבלי להגיד את זה במפורש, ועוד זה אם גדול, אם זה יבוצע הלכה למעשה, אבל הרמטכ"ל אמר שלא יתאפשר לאף אחד לעבור את הגדר. ראינו שנכנסו כל... לא, לא, לא. זה שהם אומרים, וגם ליברמן, תראה, אני מאוד אוהב אותם ומעריך אותם ומכבד אותם, כבודם במקומה מונח, אבל בין דיבורים לבין מעשים, זה אני מסכים איתך. נכנסו בשבוע האחרון. רגע, ולכן אני אמרתי, זה אם גדול מאוד, צריך לראות אם האם הזה יבוצע. אבל הרמטכ"ל בצורה חד משמעית, חד משמעית אמר, לא יתאפשר לאף פורע, לאף אחד מבין הספסוף העזתי, לחצות את הגדר. זה נאמר בצורה חד משמעית וברורה, ודרך אגב, בעקבות זאת, דוברי החמאס כבר אמרו שאין שום כוונה לנסות לחצות את הגדר, ואף אחד לא יתקרב פחות מ-800 מטר אל הגדר, וזה הולכת להיות הפגנה שקטה וכיוצא באלה. ואנחנו יודעים שזה לא יהיה. אני לא בטוח, אני לא יודע. תשמע, הנבואה, אתה יודע, למי ניתנה מאז חורבן הבית. אנחנו יודעים אם יש לנו עסק, עזוב נבואות. זה נכון, זה נכון. אני אומר לך שלא הייתי ממהר להסיק שדברי הרמטכ"ל הפעם הם דברים שהוא לא מתכוון לקיים אותם. אני חושב שגם הצד השני מבין שדווקא הרמטכ"ל כן עומד לקיים את מה שהוא אומר, ולכן אנחנו השני, שומעים הצד הצהרות. הצד השני כל כך שוטפים לו את הראש של החיים, אין ערך. אין להם את הפחד. הכל נכון. אם בן אדם נכנס עם סכין למדינת ישראל, תראה, חלק מה... תראה, אדם שנכנס לישראל עם סכין, אני אומר לך שרוב הסיכויים שהוא לא נכנס כדי לנסות להרוג ולרצוח, אלא הוא נכנס כדי להיעצר, כדי להישלח לבית הסוהר הישראלי, שהחיים של האסירים שמה הם הרבה יותר טובים מאשר החיים של מרבית האוכלוסייה הערבית שנמצאת בעזה. אז פה אני חוזר, סליחה, לתחילת השיחה. אם מישהו נכנס אליי הביתה, טוב, אני חושב שאנחנו מיצינו את העניין, ונעבור למאזין האחרון לתוכנית זו. הלו. שלום, שפטל. וברכה, יש לך בדיוק שתי דקות. אז יופי, אני אעשה את זה קצר וקולע. אני עליתי רק כדי להוכיח למאזינים ששותים את כל הרע ללאומני שלך, כמה שאתה צבוע, וזאת לאחר שנברתי בארכיון של התוכנית שלך וגיליתי איך היית מכנה בפני את המאזינים את עיתון מעריב, שהיום אתה כותב בו מאמר קבוע. אתה קינית אותו כביובון וכעיתון שמאלני. נכון, כזה הוא היה כאשר האורך שלו, כאשר האורך שלו היה אמנון דנקנר. אני לעומת זאת, הללתי ושיבחתי מאוד מאוד את מעריב, כאשר הוא עבר לבעלות אחרת, לאותה בעלות שהייתה הבעלות של העיתון מקור ראשון. אתה השמצת את העיתון והעיתונאים השמאלנים. אני השמצתי את העיתון כאשר הוא היה עיתון
עיתון שמאלני, נמוך, שפל ובזוי. עכשיו עיתון מעריב הוא עיתון פתוח לכל הדעות, יש בו מגוון דעות יוצא מגדר הרגיל, ולכן אין לי שום בעיה הכי קטנה לכתוב שם מדי שבוע בשבוע. לא אני צבוע ושקרן, אלא אתה צבוע ושקרן, בכך שאתה רוצה להעמיד פנים כאילו אני משמיץ את מעריב כמעריב. לא, תלוי מי עורך את מעריב. העורך של מעריב, אמנון דנקנר, היה איש שמאל קיצוני פנאטי, סרסור אלוף של העבריין אולמרט, ולכן אני אמרתי את מה שאמרתי על מעריב דאז, ואני עומד מאחורי כל מילה שאמרתי על מעריב דאז, ומי שצבוע ושקרן זה לא אני, אלא אתה. אתה הוא הצבוע, הרמאי והשקרן, שניסית להוליך שולל את המאזינים, אבל לא אצלי, ממש לא אצלי. ואנחנו מגיעים לסיום התוכנית, חג שמח וכשר לכל המאזינים ולכל עמו ישראל, ללא...